na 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 אומר לעצמי, הרבה זמן עבר חדשות לא טובות, את עוזרת אותי ואישי מכן אומר, תסתכל זה מה שנשאר יפה אתמול ימין, זה מה שנשאר נקי כל מה שנשאר, נשאר כן זה מה שנשאר יוסי, תמתין רגע, חבר'ה כמה רואים האח הגדול? כפיים כאלה בחתונה שלכם. הלוואי. מה קרה? תשתחררו, קצת כפיים, זה לא עולה כסף. או. יפה. כמה רואים האח הגדול? כמה אוהבים את ארז? אלי רז גם אני אוהב, אבל כמה אוהבים את ארז? הבן אדם הזה לא מובן, נכון? הוא קם בבוקר, בוקר טוב לאח הגדול באנרגיות חיוביות. אני מסתכל, אסי עזר, אסי עזר, אני רוקם משימה. אני מסתכל הבחורה הזו כרגע בעיניים, יש אינטואיציה. אתה יודעת מה האינטואיציה שלי ושלך? שזה אקסייט. טוב, השיר הבא אני רוצה להקדיש לבחור שהוא יכול להיות סטודנט כמו כל אחד מאיתכם, כאן כרגע. קוראים לו גלעד שליט, הוא נמצא רחוק. אני אישית מקווה בעזרת השם שאם יש שם משהו למעלה ואני בטוח שיש, שהוא יחזור הביתה בשלום. זה נקרא חום יולי-אוגוסט, וזה בשבילך גלעד. אבל אל תיכנונים, קומו קצת. יש לכם בירה, שב אני אמרתי, אתה כל שנייה זז לי. אם היה שלום ארצי, גם היית זז? שב! אוי, צהריים טובים, מכללת אפקה, כן. הבירה בידיים, והמרצים משתוללים, הם לא ילמדו שום דבר, הם יהיו מסתורים בפנים. אוי גלעד, אוי גלעד, אוי גלעד, חום יולי אוגוסט, אז היה כבד מאוד. שצורעים, הפלוגה הלכה בוודי, אל תבוא אליי, אומרת לי לא. תישום בספר דף, דובר במלחמות. תישום פצועים שעודים, אני אעשה לך ילד, וזה נורמלי. את לא רוצה ילד, אולי ילדה? אל תתערב. הנאורים יפים, הקיץ הם סופים. וקנין הגיע למכללה, אלוף קריית גת, הנה צדיק אחד בסדום, שמאל ימין קצת כפיים. שרב צלופים, הוא ברח לבית ג'ובי, המשטרה בעקבותם. רק בוא ניגע קצת ואתם שרים ביחד לגילה, את מה שאני מזה. כאן הבינו עוד לא כאן. בא, כן? יותר חזק, שניים, שניים בשם. בזמן האחרון אצלי, תמונות חוזרות משם. בזיכרון המאומם שלי, היום אני חייב לך 4 שקלים. מזח כבד של מלחמות והזיות. כך זכית. חום יולי אוגוסטס, עיצובה לך נושם. מסוק נוחת, אני שוכב, אני שוכב לבד, לבד, בשטח. אל תסתכלי לשם, אני אבוא לכאן. כשהמסוק נעלם, אז אני פתאום נהיה רעב. אני מת לאכול אותך, אותך, בבסיס האם, בבסיס האם לנצח. אבל את יודעת מה קרה? אני ב-19, אני חוזר עם פס, חוזר אלייך לבית. אני סוגר את הדלת, גם אלוהים לא ייכנס לפה. אבל למי יש מפתח ספר? למי? פתאום אביך נכנס, אביך נראה כמו בוכה. מדה על הפלוגה שלמה, חטפה אש. נספתם פה ואתם מכללת אפקה ביחד, את מה
שאני זוכר מי זה אני רושם. אני תופס מונית חיפרית, קופץ לדיס